שלום לך יפה, מה איתך? נהנית? אכלתם? כן. כן? נהנית? כן. הנה אדגר המקסים שאני מתה עליו. מתה עליו. היפה שלנו. דם, המין, המשקפיים של לואי ויטון. לואי ויטון? לא, באמת. לא לואי ויטון, זה משי קטאט. גוצ'י. גוצ'י. משי קטאט, את מכירה? לא, לא מכירה, אני לא מכירה את כולם. There's no business like shop. חולה עליך. אדגר נחמד. אדגר מתוק. אדגר תמיד נחמד. תמיד נחמד. בואי נה, אתה מלכלך אותי, הבן. עשה אותי כולי שחורה. אז מה לעשות? אז את הסודנית. אז מה? זה הכי טוב בעולם. אוי! סטארצ'וק. סטארצ'וק. הנה אדגר מנס. איזה גדול שר, הוא קטן. איזה גדול. ביי. שמעתי שהוא נובח לך. הוא ילכלך אותך. לא, אני אוהב שלו. אני אוהב שלו. אנחנו אוהבים כלבים. לא, גילה נגיע. לא נורא, תגיד, לא אכפת. מה עם גילה? גילה גולדשטיין, המלכה. המלכה בלי כתר. היי, גילה גולדשטיין, המלכה בלי כתר. היי, גילה, אני מביאה לך את סטאר. פעם שעברה היא לקחה לי 50 שקל על סטאר. מה זה, שנסעתם לאלת? לא, עכשיו שהלכתי לאומן. שעתיים 50 שקל לקחה לי. אז 25 שקל לשעה היום שלך. היא לקחה לי, כן. בסדר, היא צריכה לקפה, לסיגריות, אין לה, מסכנה. אין לה לחיות. אין לה. אין לה. אין לה. אין לה. אין לה, שתי דירות בחיפה. אין לה. אסור להגיד אין למי שיש. אסור להגיד אין למי שיש. אבל אנחנו אוהבים את גילה גולדשטיין. גם אני אוהבת אותה, אבל היא שונאת אותי. למה? מקנה. קנאה יכולה להביא רצח. בטח. וואי, באמת נכון, צודקת. חותמים. אבל למה מקנה? שאת מטופחת. שאני ננסי. שאת מטופחת. אני יודעת. אני לא רוצה להגיד מה, אבל לא משנה. הקנאה מתאימה לאנשים טיפשים פרימיטיביים. קנאה לא עוזרת לאף אחד. תמיד יהיה יותר צעיר, תמיד יהיה יותר יפה, תמיד יהיה יותר עשיר. התינוק יושב. נכון, תמיד יהיה יותר. סליחה, תמיד יהיה יותר. סליחה, לא ראיתי. יאללה, תפסיקי עם הצילומים שלך. יאללה.